אחים ואחיות יקרים, אנחנו נמצאים בפרשת ערב שבת, פרשת נוח. 8 שנים הסתלקותו של מרן, ראשם של כל בני הגולה, אביר הרועים, נזר ישראל ותפארתו, המאיר לארץ ולדרים, שבלעדיו לא הייתה הלכה מצויה בכל מקום. אשרינו שזכינו להיות בדורו של מרן. תראו לעצמכם אחד עכשיו, אספר לכם שהיה בתקופת בית יוסף, כמה הייתם מתפעלים? כל אחד שזכה להיות בדור הזה ולראות את פני קודשו ולשמוע מדברותיו וללמוד בספריו. אשריו ואשרי חלקו. גדולתו של הרב הייתה בכל תחום, בכל עניין שבעולם. וקשה באמת לדבר על האיש הענק הזה, האדם הגדול בענקים, הגדול הזה, אבל לראות מה זה איש אשכולות, גם למד בצורה שאי אפשר לתאר, ואין לשאר את ההתמדה, אהבת תורה שהייתה בו, וגם לימד לכל דורש ולכל חפץ, לאנשים הפשוטים, וגם דאג להכניס ילדים לבתי ספר ולתלמודי תורה, חרדים המקנים תורה ויראת שמיים, וגם דאג לחיזוק הרחוקים, וכמה היה מדבר על זה, וכמה היה משפיע, וכמה חזרו בתשובה, וכמה היה מדריך את תלמידיו ללכת מעיר לעיר ומשער לשער, פינה לפינה בארץ ובעולם, לחזק גבולות הקדושה. וזה בדיוק מתאים לפרשה שלנו, פרשת נוח. אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק קטנים, היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. חז"ל אומרים שנוח, עם כל גדולתו, את האלוקים התהלך נוח. הוא היה עם האלוקים, הוא היה עם התורה שלו, עם העניינים שלו. למד, אבל לא לימד. למד, אבל לא הצליח להחזיר אפילו אחד בתשובה. מי שנשאר בתיבה זה רק הוא ובניו, אשתו, בן שבע בניו. כל הדור נמחק. ושזה תראו בתורה שכתוב, כי מי נוח זאת לי. כתוב בנביא, מה זה מי נוח? מי נוח? מים של נוח. כך קראו למבול, השמו של נוח, שכביכול, כביכול בר מינן, כאילו המבול בא בגללו, למה לא התפלל על בני דורו מספיק, ולא חיזק אותם מספיק ביראת שמיים. אבל אברהם מבינו, ואת הנפש אשר עשו בחרן, היה הולך ממקום למקום, והייתה אש של מבאר שבע והתקרא שם בשם אדוני אל עולם, אש של אכילה שתהיה לבריאה, למד את כולם תורה, כולם יראת שמיים, אהבת השם, האמונה בשם. זה היה מרן הרב עובדיה. לא כמו הצדיקים הגדולים שמסתגרים בביתם ועושים בשלהם, עוסקים בתיקון נפשם, ואין להם זמן להתעסק עם הציבור. עם כל העמל שלו, עם כל הדבר הזה שהיה כל כך יקר בעיניו הזמן, שיכל לגדול לכאורה עוד ולכתוב עוד ספרים, הלך ולימד דברים פשוטים, מי ששומע לפעמים את השיעור של מרן, דברים פשוטים שאנשים אומרים, בואי נאמר, הרב כזה ענק לרדת, וזה וירד משה מנהר אל העם. במקום הנבטנותו, הגדולתו עכשיו עצמצא נבטנותו. זה מרן הרב עובדיה. אבל זה לא בשביל לספר סיפורים, להגיד מה הוא היה. מה הוא היה, הוא היה. אתה לא תשנה את זה, גם ככה הוא מקבל את שכרו. אני שכרו איתו ועולתו לפניו, אבל זה בא ללמד לנו. אנחנו הקטנים, שכל אחד ואחת מאיתנו יודע כמה החובה שלנו גדולה למלא את הצוואה של מרן. להמשיך בעשייה. להמשיך בחיזוק העם, באמונה, באחדות, בדרך ארץ ויראת שמיים, בהכנסת ילדי ישראל לתלמודי התורה, בחיזוק הבנות בצניעות, בשמירת טהרת משפחה וחיזוק העניינים הללו שהרב בשבילו זה היה כל עולמו. כמה עושר היה ניכר על פניו וכמה שמחה וכמה היה מעודד מי שהיה מספר לו שהוא מחזק את הציבור. אי אפשר לתאר ואי אפשר לשער. זה היה מסוס חייו. לכן כל אחד ואחת מאיתנו, אחים ואחיות יקרים. שבת של מרן.
זהו, אנחנו מתקרבים לתאריך בו היום הנורא הזה שמסתלק מאיתנו ארון האלוקים והשאיר אותנו יתומים היינו ועיניו. אבל הרב עובדיה לא מת. למה? התורה שלו כאן. אנחנו לומדים אותה יום יום, אומרים הרב עובדיה אומר, הרב עובדיה אומר, לא אומרים אמר, הרב עובדיה אומר. תלמידי החכמים, הם לא מתים. התורה שלהם פה נשארים חיים. לכן כולנו יחד נתחזק בתורתו של מרן, במורשתו של מרן. נעשה פעולות בכל הכוח. החזיר עטרה ליושנה כמו שהרב היה רוצה. בוודאי הוא עומד מלמעלה ומסתכל ורואה. כל אלה שעושים את השליחות שלו, שלוחו של אדם כמותו. ודאי שהוא מברך אותם. זכותו של הרב יגן בעדינו ועד כל ישראל. העולם יאמר די לצרותינו. יאמר למשחית, הרף. זכה אותנו לגאולה גאולה שלמה. מתוך בריאות והצלחה. נזכה לחורף בריא. חיים טובים ומאושרים, מלאי תורה ויראת שמיים, אמן כן יהי רצון, חזקו ואמצו.